אורן, נדב, אח שלי, אני ממש מתגעגע, אני אוהב אותך, ואני מאחל לך רק בהצלחה בשבוע הבא, לא משנה איפה תתגייס, תסתכל מאיפה אתה מגיע עוד 3 שנים, תסתכל, רק שתראה איפה אני נמצא עכשיו, אני נמצא באיזשהו אי ברזילאי מרוחק, גלים עם נוף משוגע, ואני באמת אוהב אותך, ואני מתגעגע לכל המשפחה, ולא יודע, אולי פעם הבאה שאני אחזור לארץ, אולי אתה כבר תהיה עם איזה דרגות על הכתף או על הזרוע, לא משנה איפה. אני מאחל לך הצלחה בכל מקום שתהיה, לא משנה מה תעשה ולא משנה אם זה מודיעין או קרבי, אתה תהיה שפיץ איפה שלא תהיה.